בבא קוס מיריקות של מיץ' גינסבורג, אנחנו מתחילים על קו המעגל, רגל חיצונית ארבעה צעדים, 1, 2, 3, 4, חזור, 2, סגור. מכאן אנחנו קצת יוצאים מהכסף של, של השיר עצמו, על קו המעגל, הצידה לאחור, הצידה, סגור, חזור, 2, 3, סגור. מכאן אנחנו נפרדים, בנים כתף שמאל פנימה, בנות ימין החוצה, 1, לאחור, 1, סגור. יש לנו שתי רקיעות, אנחנו בעצם עושים עכשיו 3 פעמים פתח סגור בתצורות שונות. פעם ראשונה, דרוך, דרוך, כל פעם עם מבט. פעם שנייה, 1, סגור, 1, סגור. פעם שלישית, משקל וסגור, ומכאן אנחנו מסתובבים בחזרה, 1, 2, 3, נקודה. אנחנו נראה שוב את כל הרצף הזה מההתרחקות. 1, 2, 3, סגור, דרוך, דרוך, 1, סגור, 1, סגור, משקל וסגור, סיבוב, 2, 3, וסוגרים. כל זה חוזר פעם שנייה, כשבפעם השנייה ההבדל הוא שאין את ההיפרדות, כל הקטע הזה נעשה על הקו, אנחנו נראה את הפעם השנייה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, סגור, על הקו, על הקו, ומכאן השינוי, במקום להיפרד, אנחנו עושים את זה על קו המעגל. 1, 2, 3, 4, יש לנו דרוך, דרוך, משקל, סגור, 1, סגור, משקל, 2, סגור, סיבוב, 2, 3, סגירה. אנחנו נראה את כל החלק הראשון ברצף, פעם אחת כשנפרדים, פעם שנייה על הקו. ברגל חיצונית, החל ו, 1, 2, 3, 4, וסוגרים על הקו. 1, 2, 3, סגור, 1, 2, 3, נפרדים. נפרדים, דריכות. משקל, 1, סגור, 1, סגור, משקל וסגור, סיבוב, מההתחלה, עכשיו על הקו, מצד לצד, 1, 2, 3, סגור, ועכשיו השינוי, על הקו, 1, 2, 3, סגור, דרוך, דרוך, פתח, סגור, פתח, סגור, משקל וסגור, סיבוב, 2, 3, סגור. זה החלק הראשון. חלק שני, מתחילים פנים אל פנים, צ'ה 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 על קו המעגל, בנים בשמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, משקל לאחור, נגיעה וסיבוב נגד הכיוון בצ'אצ'ה. מכאן כשאנחנו פנים אל פנים אנחנו מחזיקים יד שמאל של הבן, יד ימין של הבת. יש לנו פתח נגיעה, עוד פעם עם הנגיעות, משקל, הבת עוברת מתחת ליד ופתח סגור. שוב אותו דבר חוזר כשהבן בחוץ. צ'אצ'אצ'ה לאחור, נגיעה, צ'אצ'אצ'ה, 1 נקודה מתח, החלף, 1 נקודה. נראה שוב את כל החלק הזה ברצף, זה הפזמון. צ'ה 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 לאחור, נגיעה, צ'ה צ'ה צ'ה, 1 נגיעה, מתח, החלף, 1 נגיעה, אותו דבר חוזר, משקל. צ'ה צ'ה צ'ה, 1 נגיעה, מתח, החלף, 1 נגיעה. חלק שלישי ואחרון של הריקוד, מכאן, ישר אחרי הנגיעה, הבת מסתובבת על הקו, והבנים בעצם עוברים גם לקו המעגל, שימו לב. 1, 2, 3, ואנחנו עכשיו עם פנים על הקו, יש לנו סגירה, ומכאן שוב יש לנו שתי רקיעות, 1, 2. מכאן מחזיקים יד ימין של הבן, יד שמאל של הבת, אנחנו עדיין פנים על הקו, אנחנו מותחים, הבת מסתובבת אל הבן מתחת ליד, הבן מסתובב מתחת ליד שלה, פתח וסגור. מכאן הסתיים החלק, אנחנו נראה את זה שוב ברצף, הבת מסתובבת על הקו, 1, 2, 3, סגור, 1, 2, מתח, הבת עוברת, הבן עובר, פתח, סגור, ומכאן כל הריקוד מתחיל מההתחלה, על קו המעגל, הכל חוזר. אחרי שעשינו את הריקוד 3 פעמים, אז יש לנו פזמון חוזר, שוב אנחנו עושים את כל הפזמון, ובסוף כשיש את ההחלפה האחרונה בפזמון, אנחנו מסיימים בקריחה של הבת, על קו המעגל, זה הריקוד, בבא קוסמי. צד חשוך לצד בהיר, באמונות יש לרוב, מחכמים ועד לחוב, מי צודק ומי הורס, למרות הכל לא מהסס, כי אני בבא קוסמי מצחיק עצוב, באוטו ריקשה ולא בכלום, אני בבא
מי נותן יש משתמת באהבה כן זה קיים זה מסתובב מפה לשם מקפת ומנוצה ולי אין דרך בלי מוצא כי אני בא בקוסמי מצחיק עצום באותו ריקשה ולא בכלום אני בא בקוסמי בעולם קטן אני רג'ה רג'ה לרג'ה סטן במעבולת החיים אחד פשוט שני חשוב ממפואר ומעלו ולשמחה פנים יפות